זלאטן איבראימוביץ' אמנם פרש מכדורגל בעונה הקודמת, אבל הוא השאיר צאצא שאולי ייתן לנו בעתיד לראות קצת מהגנים של הזלאטן. והיום הזה כנראה מתקרב. שימו לב למקסימיליאן איבראימוביץ' בן ה-17, שמשחק בקבוצת הנוער של מילאן, וכבש את השער השני לזכות קבוצתו מול אמפולי. איבראימוביץ' אנקורה, איברה! מקסימיליאן! איבראימוביץ'! שער שחייבים להודות מזכיר את האבא. השחקן מתעתע ביריב ושולח פצצה עם שמאל לחיבור של השוער. כמובן שהגול צבר כותרות בכל העולם. וכאן, עם הפוקוס והלחץ, צריך מקסימיליאן להוכיח מאיזה חומר הוא קורץ. והלוואי שיקבל אפילו 10% מאבא ואנחנו מסודרים. בהצלחה לקיצוני השמאלי.